ים הדר במשחק הנעים ובמשחקה השני של בוסטון סלטיקס בליגת הקיץ, כשבמשחק הזה הוא משחק כמעט 16 דקות, 0-3 מהשדה, מסר אסיסט אחד, איבד שני כדורים, היה לו את הפלוס מינוס הכי גרוע בקבוצה, ובכלליות באמת כמעט ולא הורגש לא בחלק ההגנתי ולא בחלק ההתקפי, שבדקות מסוימות הוא שיחק ליטרלי בתפקיד של דני אבדיה בתור 3, בגלל שקרסן אדוארדס ופייטון פיצ'ארד שיחקו בחמישייה יחד איתו, וזה אומר שהם שיחקו 3 גארדים במקביל, לא כולם יכולים להוביל כדור, וכמובן שפיצ'ארד הוא זה שלקח את המושכות ועשה את זה בצורה מצוינת במשחק הלילה. קלה 21 נקודות, 10 אסיסטים, 8 ריבאונדים, גם קרסן אדוארדס הוריד 8 ריבאונדים, אז קלה 14 נקודות. אבל הסיפור האמיתי של הלילה היה אירון נייסמית, שקלה ב-21 דקות 33 נקודות, 7-9 מהשדה, באמת היה עשה דברים מדהימים, הוריד 7 ריבאונדים. שמהצד השני, כמה שחקנים שאנחנו מכירים כאן, כמובן קיילב אגדה ששיחק בהפועל באר שבע, סמאג' קריסטון גם ששיחק בהפועל באר שבע, וטריק בלק ששיחק מהצד השני, ששיחק במכבי תל אביב. שהחדשות הגדולות והלא כל כך מפתיעות של הלילה היו שדניס שרודר חתם בבוסטון לשנה אחת, וזה לא מפתיע כי בסופו של דבר בוסטון קבוצה שרוצה להתמודד, והיא לא הייתה נשארת עם רכזים משניים לצד ג'ייסון טייטום, ג'לן בראון וכן הלאה, כי היא יודעת שהיא צריכה להקיף אותם בשחקנים קצת יותר טובים. אמנם שרודר הוא לא רכז טופ NBA, אבל הוא לא ספק רכז פותח לגיטימי, יותר מלגיטימי בליגה. מה שכרגע שם את בוסטון בסיטואציה שבה יש לה דניס שרודר כרכז פותח, את פיצ'ארד בספסל ואת קריס דן שהיה הבחירה החמישית בדראפט לפני 5 שנים, וזה אומר שככה או ככה המעמד של ים הדר יותר ממתערער, כי קרסן אדוארדס הוא כרגע הרכז הרביעי, שחקן שכנראה ישחק ב-2-way contract כזה, לא שזה צריך להפתיע יותר מדי, כי בסופו של דבר גם אם ים הדר היה נותן כאן עכשיו ליגת קיץ מטורפת, זה עדיין לא אומר שהכדור היה בידיים שלו, והדברים היו תלויים בו, זה עדיין תלוי בבוסטון ובסגל שהיא רוצה לבנות. מצד שני אני יכול לראות את וושינגטון, שבוושינגטון בונים שם סגל עם בערך 54 פורוורדים, אז יכול להיות שהם יקחו אותו גם בתור שחקן לעוד שנת פיתוח בג'י ליג, או באמת יגידו לו לחזרה לאירופה, תשחק ביורוליג באיזה קבוצת יורו קאפ ותתחשל עוד, ואז אולי תוכל להגיע אלינו. כמו במשחק נגד אטלנטה ביום ראשון, גם כאן ים הדר פתח על הספסל את המשחק הזה. חברים, אני רוצה להזמין אתכם לפרגן ולהק להירשם לערוץ, אני עובד מאוד קשה בשביל להכין את הסרטונים האלה, ואני אשמח אם תוכלו לפרגן, כי זה יעזור לי מאוד להמשיך לגדול ולייצר תוכן. ים נכנס למשחק הפעם הראשונה 5:47 לסיום הרבע הראשון, ומבחינה הגנתית היה פחות דומיננטי בסיטואציות כמו שאתם רואים עכשיו, כי פשוט בוסטון החליפו על כל דבר, ואז נוצר מצב שכל חצי חסימה בעצם הוא צריך להחליף, והיכולת האינדיבידואלית שלו לשמור אחד על אחד פחות בא לידי ביטוי במצבים האלה. בפעם הראשונה שהוא נגע בכדור בהתקפה הוא משאיר כדור לקרסן אדוארדס ששם כאן שלשה, זה לא נחשב כאסיסט, אבל בכלליות הגיע הרבה יותר בשביל למסור במשחק הזה, כשאי אפשר להגיד את זה על שחקני הסלטיקס, אין מה לעשות חבר'ה, זה השחקנים האמריקאים, ובסאמר ליג השחקנים באים להשיג חוזה, אם תמסור להם אתה לא תראה את הכדור חזרה. ניסיון הזריקה הראשון שלו היה יום רני כאן מעל בול בול, שהוא 7-2, שחקן סופר ארוך, סופר גבוה, מכסה כל כך הרבה שטח בידיים שלו, ובמקרה הזה מעיף את הכדור. כאן ים קולע שלושה מהכדרור אחרי פיק אנד רול, אבל הסל הזה נפסל בגלל עבירת תוקף של אוגוסטה שנתפס כאן, כי הוא בא לחסות את החסימה, אבל הוא לא באמת חוסם לאורך כל המשחק הזה, הוא מנסה להתגלגל לפני שהוא מרגיש את המגע, וברגע שהשחקן קלול חנדר, החסימה הופכת להיות לא חוקית, כי הוא בעצם רץ אחורה ועושה חסימה בתנועה. התקפה לאחר מכן, ים משיג את האסיסט היחיד שלו במשחק, עם המסירה הזאת לקרסן אדוארדס, עם שלשה מצוינת, שעוד התקפה אחת לאחר מכן ניסה להחזיר לו טובה עם מסירה בפינה. ים חשב ללכת לבייסליין, אבל היסס, חיכה לגבוה שיבוא לכאן לחסימה, וזה שוב אוגוסטה הזה, שבא לחסימה ופשוט לא חוסם, אלא מנסה להתגלגל. ים קורא לו ואומר לו, בוא עוד פעם, תחסום לי, אבל הוא שוב פעם מחליט שלא, לא מתאים לו, והוא מתגלגל. יש כאן דאבל טים על ים שעושה צעדים ומאבד כדור, עיבוד ראשון שלו. מהצד השני, שימו לב לרכזים האחרים שמשחקים בקבוצה הזאת, ואפשר לראות את זה גם על קרסן אדוארדס וגם על פיצ'ארד. שימו לב כמה זמן מכדררים, כמה שחקנים נוגעים בהתקפה הזאת בכדור. לעומת זאת, אני לא הראיתי את זה פה יותר מדי, אבל כשים מוביל את הכדור, הרבה פעמים הוא ניסה לעבור את החצי ולתת את המסירה הראשונה, כי זה מה שעושים באירופה. ב-NBA זה פשוט שונה לחלוטין. זה מנטליות אחרת ותפיסת משחק אחרת. הכל אינדיבידואלי. ים מסיים את חלקו ברבע הראשון 6.8 לסיום הרבע. אדוארדס מחליף אותו, והוא חוזר באמצע הרבע השני, 5+ דקות לסיום הרבע. מוטל כאן מסירה לאדוארדס שנחסם, וכאן שוב, לשם המחשה, כמו שהראיתי מקודם על פיצ'ארד, התקפה שהיא קרסן אדוארדס. עכשיו, אתם צריכים להבין שזה משהו שאולי לנו נראה מוזר, בשבילם זה לא. כאן אפשר לראות שוב מצב שבו מדר מחליף באופן אוטומטי ומקבל כאן את בול בול בחילוף, מה שיוצר מיסמץ שאחרי החטאת השלשה כאן מוביל לריבאונד קל של בול בול ולעבירה של מדר, העבירה היחידה שלו במשחק. ברבע הזה היה אפשר לראות שבוסטון שיחקה עם 4 גארדים, מה שגרם למדר לשחק בעמדה מספר 3, בדיוק כמו דני אבדיה, בגדול לעמוד בפינה ולחכות ולקוות שימסרו לו את הכדור גם אם הוא פנוי, מה שאני מניח שגרם לו ברבע השלישי לקחת זריקה כשיש לו אותה, לא משנה כמה היא טובה או לא טובה. ששוב אני חוזר שהשוני המרכזי בין קרסן אדוארדס ופיצ'ארד, שמחפשים קודם כל לקלוע לפני שהם מחפשים את השחקנים האחרים שלהם לקבוצה, כאן העיבוד השני של מדר, בגלל ששוב, גם בסיטואציה הזאת הוא לא מראה בכלל שהוא מנסה לתקוף את הסל לעומת שחקנים אחרים, מה שמאוד עוזר להגנה להבין לאן הכדור ילך. כאן בהתקפת מעבר הוא מוצא את אוגוסטה, אבל אוגוסטה לא מצליח לזרוק את הכדור לסל ונחסם שם, וביקש ממנו
לו את הכדור, האמת, באוויר, לפי דעתי. אפשר לראות את זה במתפרצת עצמה עם האצבע שהוא מסמן לו למעלה, אבל כן, הרבה סינכרון לא היה ביניהם במהלך המשחק הזה. הזריקה השלישית של מדר גם כן נחסמת מאחורה אחרי שהוא מנסה סוג של לכפות כאן עוד זריקה, לייצר לעצמו, כי אין מה לעשות, השחקנים האחרים בקבוצה לא ייצרו עבורו. כאן פיצ'רד יכל למסור לו אולי כדור בשניות האחרונות במתפרצת, לא מסר, ובסיום הרבע השלישי מדר כמעט מאבד את הכדור, איכשהו במזל הכדור נשאר אצל פיצ'רד, וזה היה המהלך האחרון שלו במשחק. כמו שאמרנו, אחרי המשחק הראשון שהיה יותר טוב, בסופו של דבר זה לא תלוי במדר, הוא יכול לשחק טוב יותר, טוב פחות, המפתח כאן הוא עקביות ולהראות שאתה באמת שייך לליגה הזאת, אבל ככה או ככה זה תלוי בסלטיקס ובהחלטות שהם יעשו. כרגע זה לא נראה שהם הולכים לכיוונו, אבל אין לדעת, אולי באמת, כמו שאמרתי, הם ירצו להחזיק 4-5 רכזים בסגל, בתקווה שכן, אבל להיות שחקן רוטציה אפילו בסלטיקס, קשה לי מאוד להאמין שזה יקרה, זה אפילו קלוש מאוד הסיכויים שדבר כזה יצא לפועל.